יש אנשים, כמו שאמרתי, אצלהם המוטו הוא, אסור לעזור לעניים. אתה מגדל פה דור של בטלנים, של גנבים, של עניים, של שנוררים, של מקבצי נדבות, אל תיתן להם. רבותיי, זה לא חדש. בא החתם סופר ואומר להם, חבר'ה, אני רב העיר פרשבורג, אני אומר לכם רק תקנות חדשות. יום אחד הם באים לחתם סופר, כבוד הרב, יש לנו תקנה חדשה. מה להם, מה תקנה? אמרו לו, אנחנו החלטנו, פה בעיר לא יסתובבו עניים. הם באים שגים את השכן, מסתובבים, מפרים לאנשים להתפלל באמצע התפילה, באים בחתונות, מפרים באמצע החתונה, מפרים בכל מקום. אנחנו נעשה קופת העיר, כולם יתרמו לשם, העניים אסור להסתובב לקבץ נדבות, ואנחנו נחלק לכל העניים, יבואו אלינו ואנחנו נחלק להם לפי זה. צעק עליהם החתם סופר, תתביישו לכם, אמרתי לכם לא להביא לי תקנות ישנות, רק תקנות חדשות. אומרים לו, הרב, זה תקנה חדשה, ריבונו של עולם, זה לא היה פה אף פעם. אמר להם, זה ישן, זה התחילו את זה בסדום כבר. זה ישן, זה מסדום עשו את התקנה הזאת. אתם מבינים תקנות ישנות? אמרתי, רק חדשות, עופו מפה. אלה תפסו את הרגליים, ברחו. זה תקנה ישנה. רבותיי, להפריע לעני, זה תקנה ישנה. זה בא מסדום. סדום ועמורה, מי שהיה מסתובב שם, רבותיי, לקבץ נדבות, חייב איתה. מי שנותן אוכל לעני חייב איתה. אתה משחית את הארץ. יש כאלה אנשים גם היום, אתה חושב שסדום ועמורה זה... הם מביאים תקנות ישנות.